שלום. היי. מה שמך? רובי. מה אתה עושה כאן? אנחנו בעצם, אני ומשה, פיתחנו מערכת תזמונים בשביל להביא את התוצאות הכי טובות במרוץ. ובעצם אנחנו מקימים עכשיו את עמדת הצופים, שהם בעצם יכולים לתזמן את המעברים של המטיסים בשער. ואז נקבל תוצאות טובות ואמינות. מגניב, תודה. שלום. אהלן. מה שמך? משה. אתה עושה בערך מה שהוא עושה אותו דבר? כן, אני ורובי ניצלנו את היכולת המקצועית שלנו לפתח מערכת ניהול זמנים שתיתן את הזמנים הכי אמינים שאפשר. זה לקח מהמרוץ האחרון, ואנחנו מקווים שבאמת זה יביא תוצאות יותר טובות היום. אז המערכת בנויה משלט מאוד פשוט, לחצן אדום, לחצן ירוק, כאשר לכל מטיס יש ספוטר, שזה בעצם בקר שרואה במסכים את הווידאו של אותו המטיס. ברגע שהוא רואה שהוא עבר הקפה, תקינה, דרך השער, הוא לוחץ על לחצן הירוק. ברגע שהוא רואה שיש פסילה, או שהוא לא עבר בתוך השער, או שהוא עבר מסביב לדגל, לא לפי המסלול, הוא לוחץ על הלחצן האדום. התוכנה יודעת לחשב אוטומטית, לפי כל לחיצה של כל אחד מהבקרים, אם זה יש להעניש את המטיס, או שזה הקפה תקינה. ובסוף ההקפה יוצא דוח מסודר עם הזמנים של כל אחד, מתי בוצע כל אחד מהאיבנטים של הלחיצות, וזה נותן לנו גם סטטיסטיקות על המטיס וגם את התוצאה הסופית. וואו, אוקיי, תודה.